שאלה מה צריכה ישראל לעשות עם המסתננים. אנחנו מזכירים לכם במהלך החודש הקרוב, בגץ צריך להחליט האם לסגור את אותן מחנות שבהם המסתננים מוחזקים בדרום, ועכשיו יש כל מיני גופים בעולם שאומרים, תחזיקו אותם, תנו להם אזרחות. אנחנו שואלים אתכם שוב, מה לעשות עם המסתננים? מה עושים איתם? מאי, אולי תציעת לענות על השאלה הזאת קודם כל? אנחנו נדון בהרחבה כמובן, אבל... במשפט, מה שצריך לעשות עם המסתננים זה להחזיר אותם לארצות מוצאם, ולא להמשיך להתברבר עם זה. תושבי דרום תל אביב ותושבי אשקלון ותושבי ערד ותושבי אלעד ועוד ערים רבות סובלים כבר במשך שנים רבות, והמצב הזה פשוט לא יכול להתקיים. לא להשיפו אף אחד. אף אחד מהם. איתן? אני חושב שמדינת ישראל פעלה נכון בשנה שנתיים האחרונות, התעוררה מאוד מאוד מאוחר, פעלה נכון, לצערי הרב, יותר מדי אנשים כנראה מעדיפים את הזרים שלנו מאשר האזרחים שלנו. המדינה הזאת חייבת לדאוג קודם כל לאזרחיה. אני עירך קודמים. יחד עם רחמנות על הזרים שלנו, אני חייבים להדגיש את זה. פרופסור אלדד ואתי, אתה רחום יותר, ותגיד, שמע, יש פה ילדים שכבר נולדו וחיים כאן, והם ישראלים לכל דבר. הבעיה היא שאנחנו לא יכולים להיות הרחמנים של העולם, ואנחנו לא יכולים לפתור בישראל את בעיות המיליונים הגובעים מרעב או ממחלות באפריקה. כי בסוף אנחנו נגבע מרעב וממחלות אם נמשיך לפתוח את השערים. אני חושב שהגדר, בניגוד לציפיותיי, הצליחה לבלום, אבל לא בלי הקו השני של ההגנה והוא החקיקה, ועכשיו מנסים לערער את החקיקה ולפרוץ עוד בחוק. נדבר על זה בהרחבה, אני מבטיח, יש לנו אייטם שלם. שאלה מה עם המאה אלף שנשארו פה עכשיו. אני מבטיח לך שנדבר על זה. אוקיי. בהמשך. טוב, עמוד הפייסבוק שלנו סוער בעקבות השאלה מה לעשות עם המסתננים, ואני אקרא לכם קצת תשובות. תשובות שאתם כתבתם בעמוד הפייסבוק. אומר ככה, גבריאל אבידור אומר, לא להשאיר בארץ, נקודה. שמעון ברכה אומר, אין... כל סיבה להשאיר אותם בארץ, שיפי הנפש יאספו כסף ויתנו להם בארץ מוצאם. ויש את יהודה דהן שדווקא יותר רחום ואומר כדאי להשאיר אותם לעבודות דחק שישראלים לא מוכנים לעשות, בתנאי אחד שהם יישארו בצפון תל אביב, בלבד. ובכן, אלה חלק מן התשובות שאתם עניתם בעמוד הפייסבוק שלנו, ועכשיו אנחנו נדבר על הסוגיה הזאת של המסתננים. עורך דין עידן אבואב משתתף אלינו, שלום לך אדוני. הפורום למשפטי למען ישראל. הפורום המשפטי למען ישראל. למען ישראל. זה אתה. עכשיו, מאי, מלכת המסתננים, אפשר לומר. חס ושלום, זה התואר שאתה נותן לי. סך הכל אני רוצה את החיים שלי בביטחון בשכונה שלי שבה גדלתי. לא רוצה להיות מלכה של שום מסתנן. אז בואי נכניס את הדיון הזה לתוך הפרספקטיבה הרחבה. כן. ב-21 בספטמבר בג"ץ אמור לתת תשובה. נכון. על עתירה שהוגשה על ידי ארגוני שמאל נגד החוק. נכון. שקובע שאפשר לקלוע אותם. נגד החוק המתוקן, יש לציין. המתוקן. שנה אחת בכלא בדרום. נכון. אוקיי. תראה, תושבי תל אביב החליטו לשבור שתיקה. לפני החלטת בגץ, אנחנו החלטנו ביום שני הקרוב ברחבת מוזיאון תל אביב בשעה 7 בערב להגיד שוברים שתיקה בדרום תל אביב אל מול כל המסתננים. כל קורבנות האלימות שחוו אונס, שחוו רצח, שחוו שוד ואלימות מאוד קשה יגיעו לרחבת המוזיאון בדרום תל אביב, במוזיאון תל אביב, ויספרו את הסיפור הקשה שלהם אל מול 9 שופטי בגץ. שופטי בגץ הולכים לקבל החלטה שלא תקפה רק על תושבי דרום תל אביב, אלא תקפה על כל אזרחי מדינה. מדינת ישראל, והם צריכים לקחת את הקריטריונים מסביב, כי אני בטוחה שלא שופטי בגץ ולא משפחותיהם היו מוכנים בשום מצב לסכן לא את עצמם ולא את יקיריהם ולתת להם לגור בדרום תל אביב. אבל יש תהליך מאי, כן. ואולי עורך דין אבואב יוכל גם לתת לנו קצת נתונים נוספים שאולי אנחנו לא יודעים, יש תהליך של יציאה מן הארץ, נכון? כן. אלפים כבר על פי הפרסום של משרד הפנים, אלפים של מבקשי מקלט, כן, יצאו צריך, ועזבו צריך, את ישראל מאז תחילת השנה. אני רוצה להסביר. כאשר התחיל התהליך של איסופם, איסוף חלקם למתקן חולות, היה איזשהו גידול כל הזמן בכמות היציאה מארץ. ואז הוגש הבגץ כנגד תיקון מספר 4 לחוק למניעת הסתננות, זה הבגץ שעליו אנחנו מדברים. ומאיזושהי סיבה שאנחנו משערים שזה ארגוני זכויות המסתננים, באו ואמרו להם, משערים שזאת הסיבה, אל תצאו, חכו, הבגץ יבטל את החוק ואתם תישארו כאן. תוצאה מזה חלה ירידה בכמות העזיבה. הנתון האחרון שמראה על איזושהי עלייה מסוימת מאז חודש קודם, הוא עדיין לא נתון משמח. כמה שאנחנו צריכים לראות פה עזיבה של
מעל 10% מהכמות שיש פה בשנה. עכשיו, כנגד העזיבה הזאת, יש גם כמות לידות מאוד גדולה. שימו לב למה שפרופסור ברבש מדבר ומטריע, אבל אף אחד לא רוצה להקשיב לו. נתון של אלפי לידות יש לציין. אף אחד לא מתווכח עם הבעיה של המאגרים שצריכה להיפטר, וצריכה להיפטר כנראה בעזיבה. מסתננים. מסתננים וכנראה בעזיבה. אבל אתה עורך דין, אין לך בעיה עם זה שאנשים נכנסים למעצר, לכלא, לשנה, ללא משפט, ללא שום הליך, ללא שום דבר מוסדר. בוא נה, אנחנו רוצים לחיות במדינה דמוקרטית, נכון? יכול להיות שהם עשו איזה עבירה, אבל אתה יודע, אנחנו, יש לה בשביל זה... הנקודה שלך היא מצוינת, אני אענה לך עליה. ישנן באמת זכויות אדם שצריך לשמור עליהן. אבל בתוך המשחק החוקתי, אנחנו תמיד עושים מעשים של איזון. אז עושים ענישה כלכלית, אז שלא יכולו להעביר את הכסף. שנייה אחת, שנייה אחת, שנייה, לא, זה לא עוזר, כי זה לא ישים, לא קשה מאוד לאכוף את זה. והנקודה היא כזאת. אנחנו מדברים היום על תקופה של הגירת עמים. אנחנו פה בארץ משחקים במונחים של מסתננים או מאגרי עבודה. זאת הגירת עמים. לפי נציגת האום באריתריאה, בכל חודש עוזבים את אריתריאה, 4,000 איש בכל חודש. תופעה של הגירת עמים זו תופעה ששינתה את פני העולם כמה וכמה פעמים, והיא קורית עכשיו. שים לב מה קורה באירופה. אירופה משנה את פניה. שים לב מה קורה בארצות הברית. ארצות הברית משנה את פניה לכיוון ההיספני, שהופך להיות מיעוט שכל נבחר ציבור חייב להתחשב בו. וזה מה שקורה היום. לא, אבל יש שם הבדל גדול בארצות הברית. ואני חושב שגם במקרה הזה... מה ההבדל? אני אגיד לך מה ההבדל. גם בארצות הברית וגם כאן... לצד שני. לא, גם בארצות הברית וגם כאן, המהגרים שמגיעים, הם די מקבלים את החוקים ואת הכללים של אותה מדינה על עצמם. שנייה. זה ממש לא נכון. בניגוד לאירופה, כמובן. זה ממש לא נכון. שההגירה האסלאמית היא עולם אחר. זה לא נכון, זה הגירה האסלאמית. אירופה מדברת רק מהגירה האסלאמית. לאירופה כיום יש בעיה קשה של הגירה אפריקאית. שהיא ברובה הגירה האסלאמית. הגירה האסלאמית זה הגירה שאנחנו רואים אותה מפגינה נגד ישראל ומשתלטת על שכונות. אבל הגירה האפריקאית, שכוללת בתוכה גם אסלאמיסטים כמובן, כי חלק מצפון אירופה, מצפון אפריקה, האסלאם שולט בו, אז היא ניכרת שם. אנחנו מדברים על 100,000 מהגרים לאיטליה מאז תחילת 2014. בחיית, איטליה לא מעניינת אותי. יש לנו 100,000 פה. תסביר לי למה הם כולם הסתננו בניגוד לחוק. נכון. עברו את הגבול. נכון. למה לא מעמידים כל אחד ואחד מהם לדין על הסתננות, ואז מגיע לו 3 או 5 שנות מאסר? כי זה נמצא בחצר האחורית של המדינה ושל תל אביב, וזה לא מעניין אותי. למה המדינה לא מקימה מנגנון שפיטה? למה אם עשינו חוק שבגץ הפיל אותו פעם אחת, ותיקנו אותו, ואז עכשיו רוצים להפיל אותו עוד פעם, למה לא לוקחים עוד חסרים עורכי דין בישראל? התשובה לך אחי שככל הנראה, מהלך כזה של שפיטה של 50,000 איש בתוך פרק זמן קצר, בין 50,000 ל-100,000 איש, מצריך הערכות כלכלית בלתי נתפסת. אתה הרי יודע, אתה חבר כנסת. אתה מכיר, אתה יודע מה, סליחה, היית חבר כנסת. אתה יודע שתקציב הוא מוגבל. יש כנראה ספר. לא, שופטים הם. אולי יש עורכי דין, אבל אין שופטים. אריה, אתה יודע מה יהיו העלויות אם נצטרך להגיש ולקבל בתובנה משפטית את כל אחד מהמסתננים? אם המסתננים באמת רוצים להגיש איזשהו בקשה לפליטות, הם מוזמנים ויכולים לעשות את זה על חשבון עצמם ולא על חשבון המדינה. מעבר לזה אני אגיד לך, שגם על פי הקריטריונים הקשים מאוד של האום, ברגע שהם עברו שתי גבולות, הם עברו את מצרים, הם לא עם נרדף במצרים, רק שנייה. אם בגץ יפיל גם את החוק הזה, תסכימי שצריך לעשות השר לפחות... הפנים יאלץ לחוקק חוק עוקף בגץ ולהגיד שאנחנו, מדינת ישראל, לא בחרה בבגץ, אלא בחרה בחברי כנסת. לא, זה לא עובד ככה. מאי, אני מבין. שנייה, רגע, תן לי לסיים את המשפט. שנייה, אני מבין את הקעש שלה. לא, לא, זה לא אף אחד לא יכול. אז אני אגיד לך בדיוק, לחוקק חוק חירום, חוק שיגיד, אנחנו צריכים להגן על אזרחי מדינת ישראל, ולכן אם אנחנו חוקקנו חוק שיגן על מדינת ישראל, בגץ לא יכול לבוא ולפסוק כל חוק שכנסת ישראל מחוקקת. ניסו את זה בדברים אחרים. זה לא יקרה פה. והדמוקרטיה הישראלית לא מאפשרת את זה, נקודה. שאם בגץ יבטל את החוק הזה... הדמוקרטיה הישראלית לא אפשרה את זה. א', עשו את זה בחוק יסוד חופש העיסוק. כאשר הדמוקרטיה הישראלית רצתה, הוכנסה פסקת התגברות לחוק יסוד חופש העיסוק. תוצאה מזה מותר לייבא רק בשר כשר לישראל. אבל הנקודה שמאי פה מעלה, אני רוצה רגע להסביר אותה. אם אכן בגץ יבטל את החוק הזה בפעם השנייה, בעצם בגץ בא ואומר לכנסת, ובואו נשים לב גם איזו כנסת. זאת כנסת יחסית ליברלית ביחס לכנסות אחרות. זאת קואליציה מאוד ליברלית. בתוך הקואליציה הזאת יושבות יש עתיד וישבות התנועה, והן גם הסכימו לחוק המתוקן הזה. ובא בגץ ואומר, אני הכי ליברלי מכולם, אני היחיד שמכיר את האמת והמוסר, וכל האחרים לא מספיק ליברליים. עכשיו, תהליך החקיקה הוא תהליך מאוד מורכב, וכאשר בגץ בא ופוסל תהליך חקיקה שעבר מסננות של עשרות משפטנים, שחלקם אנשי שמאל מובהקים,
ועבר מסננות של קואליציה די ליברלית. כן, אבל זאת מציאות קיימת. עכשיו השאלה היא עושים, השאלה היא אחרת. האם התהליך הזה, ואני לא בהכרח בטוח שאני נגד הפעלת לחץ על המסתננים. אני לא בטוח שאני נגד, כי אני חושב שבסופו של דבר אתה רוצה שהם ייצאו החוצה ויחזרו הביתה אלה לארצם או למדינתם או לאן שילכו. כמו שהם עושים בחודשים האחרונים ולא עונה להם שום דבר. אני חושב, אגב, בסופו של דבר... אז זה קורה. זה קורה, זה קורה. זה קורה, אבל מה שקורה שאנשי השמאל, אנשי עבודות השמאל... ואם בגץ יבטל את החוק, בוא נגיד לך מה יקרה אם בגץ יבטל את החוק. אני רוצה לתאר את התרחישים שקורים בעולם. אתה מעריך שהם עוזבים בגלל סהרונים או הם פותחים עסקים, הם מעבירים כספים, הם פותחים אלפי עסקים בדיוק חוקים, הם עושים משהו לא יודע. יש לנו 30 שניות לתשובה קצרה שלך. למה ש... מה שהוא אמר. בוא תבין מה קורה אם בג"ץ מבטל את החוק. אתה תראה פה מחזות שקורים בכל מקום בעולם שבו יש גדר שאין גדר נורמטיבית מאחריה. אתה תראה את מה שקורה במובלעת הספרדית במרוקו, כאשר כל לילה מטפסים עשרות מסתננים אפריקאים על הגדר כדי לזכות בדריסת רגל בתוך ספרד. עכשיו, אם אין חוק שמכניס למאסר את מי שנכנס לפה, אז למסתנן יעשה הכל, יטפס, יצמד על הגדר וינסה למשוך תשומת לב ציבורית ותקשורתית. הכל, כולל שימוש בילדים, זקנים, חולים ונשים בהיריון. והכל סהרונים מציל את זה? כאילו זה... הוא לא בטוח שהוא מציל את זה, אבל הוא... זה המוטלת על ידי כניסה לסהרונים, מהווה בלימה מסוים. אוקיי. חולות, הזימון שלהם לחולות, והידיעה שהם יכולים לשבת שם, אין ספור שנים עד שהם החליטו לעזוב את ישראל. זה מלחיץ אותם. זה מלחיץ אותם. עורך הדין אבואב, תודה רבה לך, אדוני. מאי, הפגנה, מתי? השורה התחתונה שתושבי השכונות לא ייתנו לבגץ לגזור גזר דין מוות על השכונות. יום שני בשעה 19:00 ברחבת מוזיאון תל אביב. שוברים שתיקה אל מול המסתננים. תודה. פרסומות ומיד לאחר מכן אנחנו נבדוק את השאלה האם אנחנו באמת רוצים לחיות לנצח. מיד אחרי הפרסומות. תודה רבה.